בוקר טוב לכולם, שמי מעיין בשן, אני יועצת ארגונית ומנחת קבוצות. בשנתיים האחרונות חברתי לישראל גוריון. כמו שאתם שמים לב, יש לנו לוח מונופול רצפתי ענק. כל נושא מייצג נושא משמעותי, סוג של אבן יסוד בשפה הזו שקוראים לה שפת גוף. אז אנחנו רואים שלמעשה לאורך כל החיים שלנו אנחנו עוטים מסכות, שלעיתים קשה להסיר אותם. שפת גוף זה שפת הרגש. יש לך בעיה עם זה? אני דוקטור מסקף, המומחה למדעי האוויר והרוח. בקיצור, בעיקר עושה הרבה רוח. כמנהלים, כולכם פה מנהלים, כמנהלים אנחנו מאוד רוצים אנשים כאלה. למה? אני מעדיפה לעשות מחר מה שאפשר לעשות היום. זו התיאוריה של 4 יסודות היקום. כשאנחנו מסתכלים על בן אדם ואתם עשיתם את זה נפלא, כבר נתתם דוגמאות על הלקוחות שלכם וכן הלאה. בסדר. תיזהר הבנת תסדר. איזה כיתה מעולה אתם? אני כל יום פה. אני אוהבת כל להיות חולה. חולה כשאני חולה, אני פורחת. מה שהוא עשה זה הוא ריסן את הצד הימני של האישיות שלו. הוא נשען על יד, הוא נשען בצורה מאוד לא נוחה, על יד שמאל, אוקיי? כדי לבוא ולהגיד, יד ימין, שבי בשקט, הצד האלים של האישיות שלי, אסור לי להתפרץ, אני משתיק אותך. אני אוהב לגור בחיפה. אני ממרקר את המסר. אנחנו שיפוטיים, אנחנו אכזריים, אנחנו ביקורתיים, אנחנו שטחיים, אנחנו רומסים בכל הדרך אפשרית. הוא מחזיק את היד ככה באזור האש, הוא מחזיק את החזה, הוא עם הגוף פונה כלפיי, כשהוא מקשיב לי, הראש שלו לאיזה צד, איזה צד שומר על איזה צד, אמרנו עם ידיים. אלה דברים, ניואנסים שאתם צריכים לשים לב בתנועות הקטנות. בתת המודע שלכם בפנים אתם יודעים כבר, רק תנו לזה לפרוץ החוצה.